מה, אבליושן הבא אתה גם הולך לעשות משהו לא קשור? מה, אבליושן הבא אחי? אני בא בלי מוזיקה בכלל. מה, קפלה? כן. ומה? נראה לי דניאל. שיר של הילדה שלי, מה יותר אמיתי מזה, מה יותר אתני מזה? בא לי להתרגש קצת, אני כאילו מרגיש שאני, אתה יודע, בלאב מתרגשתי, במדרי התרגשתי, אבל פיששתי עם הריקודים. בא לי להתרגש, לא בא לי לכל הגעגועים. בא לי. לא יודע איך להסביר את זה, אחי. היום פעם, אתה יודע, בראשון היה לי פרפרים בבטן, בשני הייתי, וואה, אתה חייב כאילו עכשיו לטיני, להביא. פתאום אמרתי, רבק, מה יש לך? כאילו, מה אתה עכשיו... לא, אני רק הראשון, כאילו, סטייל כוכב נולד כזה, אני מתרגש. מי מתרגש? אני רק בראשון, הכי חרבנתי מהתרגשות. הציק לי שהייתי פצוע היום, הציק לי מאוד. אני עובר פה תהליך מאוד מגניב, אחי. זה מחזיר אותי לתקופה שפעם ראשונה שהייתי בניו יורק ורציתי לראות אם אני באמת טוב או לא. אתה יודע, אם אני באמת שחור או אחד שהוא וונאבי כזה. אתה מבין? אבל ככל שאני, אתה יודע, ככל שאני כאילו פה, אני קולט כמה כיף לשיר בעברית, אחי. שאני עושה שירים באנגלית, וכיף לי, וסבבה לי. אבל וואלה, עברית, אחי, זה איפה שהלב שלך באמת.